לא בכל יום צהל זוכה לשחקן חיזוק דוגמת החיילת שהצטרפה היום לשורות לובשי המדים. הדוגמנית אסתי גינזבורג היא מהיום התוראית אסתי גינזבורג. שלום עודד. ברכות חמות לך, אסתי. תודה רבה. איך היה תהליך החיול? היה לא רע. היו זריקות כואבות, אבל בסך הכל אחר כך היה בסדר, נראה לי. ואת יודעת כבר מהו לוח הזמנים מכאן הלאה? אני מתאר לעצמי שעכשיו את הולכת לעשות טירונות. כן. ואחר כך לשירות רגיל. לא, סליחה, יש טירונות ואז אחר כך קורס. איזה? ואחר כך שירות רגיל. איזה קורס תעשי? קורס של מש"קיות קישור וגיוס. שמה זה אומר? זה אומר שאני אעמוד בביטן של חיל השלישות כאילו בתל שומר, ואני אסביר למלש"בים למה כדאי להם לבוא לחיל השלישות. ואת מאמינה באמת שיהיה מישהו שיהיה מסוגל לא להשתכנע אחרי שאת תסבירי לו למה? אני מקווה שהם ישתכנעו, ואני מקווה שאני אהיה משכנעת, כי אם לא, אז אין שום טעם לתפקיד הזה. בתקופת השירות הצבאי שלך, את תוכלי להמשיך לדגמן? כן. הצבא יתחשב בי ויתנו לי להמשיך לעבוד, כן. זה מין הסדר שדומה, נאמר, להסדר עם הספורטאים? כן, אני מתארת לעצמי. זאת אומרת שתופיעי אולי במדים גם על השער של ספורטס אילוסטרייטד, אה? נו, בעזרת השם. תגידי, היה איזשהו שלב שבו התלבטת אם כן או לא להתגייס בכלל? לא. תמיד זה היה לי ברור שאני אתגייס, ואני תמיד ידעתי שאני אעשה את זה. פשוט זאת הייתה שאלה של מתי, אבל אני קם עכשיו. למרות שזה אולי עלול לפגוע בקריירה שלך. אני לא צופה שזה יפגע בקריירה שלי, כי הצבא מאוד מתחשב ובאמת מוכנים לעזור לי, והם מודעים לעובדה שאני כן עובדת ושיש לי קריירה, והם לא באים לפעול נגדי, וזה מדהים. מדוע היה כל כך חשוב לך להתגייס, אסתי? כי אלה הערכים שעליהם גדלתי. אני חושבת שזה חשוב שכל אחד שגר במדינה הזאת יתגייס, שאנשים הבינו שאין שום סיבה לצאת מזה, וזה כאילו תמיד ידעתי שזה מה שאני אעשה. תמיד ידעתי שאני אתגייס, זו לא הייתה שאלה בכלל של אם. את יודעת שהרבה מאוד נערות שעוסקות בתחום הדוגמנות מעדיפות אולי לטפח את הקריירה ולא לפגוע בה ולדלג על הפרק הזה של השירות הצבאי. אני לא, נכון, אבל אני לא רואה שום סיבה שזה יפגע בקריירה, וכמו שאמרתי, הם באמת מתחשבים ומוכנים לעזור לי, ויש לי מחויבויות בתור אזרחית של הארץ, ואני מוכנה לעשות אותן, ואין שום דבר ששווה את זה שאני אוותר למחויבויות האלה. לא, גם לעבודה. את מוכנה להערות, להקיצות שבטח פה ושם מישהו ישמיע כשיראה אותך במדים? כן, אני מוכנה לזה, אני מכינה את עצמי נפשית כבר הרבה זמן. יפה, אסתי, אנחנו מאחלים לך שירות נעים וטוב. תודה רבה.